אוקיי, אז שלום לכולם. היום אני רוצה לבדוק אם אני מצליח להכין מרציפן לבד בבית. אני גם אשווה גם את הטעם וגם את העלות של להכין את המרציפן בבית לעומת מרציפן קנוי. אז בואו נבדוק את זה. אוקיי, המצרכים הם מאוד פשוטים. יש לי פה שקדים. זה עלה לי 7.90 שקל ל-100 גרם. יש פה 150 גרם, בערך זה 10 שקל, אולי קצת יותר מ-150. יש לי פה גם סוכר שאני אשתמש בו. אני אראה לכם, לדוגמה, יש לי פה חצי מרציפן, אוקיי? שהחבילה הזאת זה חצי מהחבילה, חצי השני. בואו נראה לכם איפה החצי השני. יהודי, תראה את העטיפה? הנה. תגיד שלום. שלום. זה החצי השני בבטן שלי, וחצי השני אחר כך. יוכל ירון. כל אופן, זה 75 גרם, זה עלה לי 10.50 שקלים. אז זה המצרכים. נבדוק גם את העלויות, גם את ההבדל בטעם, אם בכלל שווה לעשות את זה מבחינת טעם וכסף. אז ניגש לעבודה. אז יש לי כאן מטחינת תבלינים, ואני אשתמש במטחינת תבלינים כדי לטחון גם את הסוכר. אני אסדר קצת את המצלמה. גם את הסוכר וגם את השקדים. אז זה התהליך. בערך 100 גרם. סוגר. אוקיי, טחנתי, עכשיו אני אעביר את זה לשלוחית. אוקיי, וזה מה שיש לי, זה מה שיצא מהמטחינה. יכולים לראות שזה כמו סוג של כמו בצק שקדים כזה. אני קצת עובד פה עם הגושים שחלפו נקרות לכם. כמו בצק שקדים. עכשיו אני אוסיף למטחינה את הסוכר. זאת אבקת הסוכר שאני מערבב אותה עם המרציפן. אני מוסיף ממש מעט מים לתערובת, אבל ממש מעט. אם צריך אז מוסיפים עוד טיפה, אבל אני מדבר איתכם ברמה ממש מינורית. כי אם זה יותר מדי רטוב, אז אי אפשר לתקן את זה, או קשה מאוד לתקן את זה, צריך עוד פעם לטחון, ולעדיף לכם להוסיף ממש מעט מים, וכל פעם להוסיף עוד. ואחרי שהוספתי מים, כמו שאתם רואים, זה הופך להיות בצק. את הבצק הזה אני לש, עד שבסופו של דבר אני יוצר ממנו מרציפן. אז אני קצת לש את זה, בואו נעשה את כל הלישה הזאת, נעשה ככה במהירות גבוהה. אני ממשיך ללוש את הבצק מרציפן הזה ונוצר לי מעין כדור כזה. את הכדור אני אחתוך לחתיכות קטנות כאלה, כמו שאתם רואים. טוב, את הכדור חתכתי לחתיכות, לריבועים כאלה, שזה יראה כמו מה שיש בתוך החפיסה. ואני מחזיר עכשיו את ה... יש פה שתי מרציפנים, אוקיי? אחד המקורי ואחד שאני הכנתי. אני מחבר אותם ככה ביחד ונכנסים אותם במקרר ונטעם בעוד איזה, בוא נגיד שעה, שעתיים, נטעם את המרציפן שאני הכנתי, נשווה אותו למרציפן מהחנות. טוב, אז יש לי פה שתי חתיכות המרציפן, שתי החצאים, אוקיי? זה המרציפן כביכול,
שתי החצאים, חצי אחד, אני אוציא עכשיו, אראה לכם, חצי אחד, החצי הזה, זה המרציפן המקורי, שהיה בחבילה, אוקיי? וזה, וואו, אוקיי, הסתבכתי, סליחה. אתם רואים, זה כל כך דומה, שאני לא מצליח לזהות, שעכשיו טעיתי. זה המרציפן שאני הכנתי. הוא נראה בדיוק אותו דבר כמו המרציפן הקנוי מהחנות. זה המרציפן הקנוי מהחנות. פשוט מזה לפי הפס, כי אני לא עשיתי את הפסים האלה. אוקיי? עכשיו אני אתאם את שתיהם, ואני אגיד לכם מה ההבדל בטעם, ואני ארשום ככה אולי איפשהו פה במסך את ההבדל בעלות של כל אחד מהם. אז הנה. אוקיי, זה המרציפן באמת של החנות, מה שנקרא של החברה. החברה אגב היא נקראת שקד, אוקיי? שקד, שקד תבור, שקד תבור. מרציפן טוב מאוד. זה מה שאני הכנתי, אוקיי? מאוד טעים. לטעמי אני הוספתי קצת מעט יותר סוכר מה שצריך. אני הוספתי משהו בערך יחס של מעריך 30% סוכר על 70% מרציפן, שקדים. היה קצת מתוק מדי. אני יותר אוהב את הקטע הזה. עדיין זה, זה לגמרי לגמרי מרציפן, וזה לגמרי לגמרי מרציפן שאני נהנה לאכול אותו. מרציפן טעים. שלא לקח לי הרבה זמן להכין אותו. לגמרי הצלחה. טוב, אז תודה לכם על הצפייה. למדנו איך לעשות מרציפן לבד בבית, ממש ממש בקלות. נתראה בווידאו הבא.